חוכמה שזה כנגד משה רבנו, אבל רק לעתיד, היא מגלה את החוכמה, לכן הוא ראית את התורה. התורה היא נקראת חוכמה. בואו נעשה סיכום. סיכום. מה למדנו היום? למדנו היום את ההבדל בין יעקב למשה. אם שניהם מבחינת התפארת, אז מה ההבדל ביניהם? שמשה הוא תפארת שעלה לבינה שנקרא דעת. ולכן הוא נקרא פנימיות, כי תמיד הפנימיות עולה ולא החיצוניות. ולכן כאשר אנחנו מדברים על משה רבנו, אנחנו מדברים על פנימיות המדרגה. מסביר לנו בעל הסולם בהרחבה, שזה ההבדל בין שתי המדרגות של בינה וזדה בינה. שבינה זה כנגד אבא ואמא, יש להם קטנות דחיה, הפנה אותנו לחלק יהוד, ששם הוא מלמד שזה נקרא דלת פעמים למד. ומאיפה זה נובע? מהכוח לקנות את מדרגת החוכמה העליונה. מי יכול לקנות את המדרגה של החוכמה העליונה? מי שנמצא במצב שיש לו גדלות של נשמה שמחזיקה בתוכה קטנות דחיה. דהיינו מחזיקה בתוכה את בחינת הדין. ומשה רבנו, זה לא רק דמות חיצונית שלמדנו במקרא. משה רבנו היא בחינה פנימית של כל אחד ואחד מאיתנו. אותה בחינה פנימית שיש בה אמונה, אבל לא סתם אמונה שבן אדם אומר, כן, אני מאמין, אז אני אעשה מה שאומרים לי. אמונה שמאפשרת לאדם לקנות חוכמה, שזה נקרא משה רבנו. שאמונה, מה זה אמונה? אמונה זה אומר שאני מקבל את ההכרה העליונה, ככה אמרו לי שזה נכון. אבל ככה אמרו לי שזה נכון, ואני יכול גם להבין את זה. לא רק ככה אמרו לי שזה נכון ואני עושה את זה, ככה אמרו לי שזה נכון, ואני יכול גם להבין. מה להבין? להבין את החלקים המרכיבים, את הקשרים ביניהם, את ההשלכות הקרובות, את ההשלכות הרחוקות. ככה, להבין דבר, לא רק לקבל שזה ככה, זה גם מדרגה. שאומרים לי, תראה, צריך להניח תפילין. כן, אז אני אניח תפילין. זו מדרגה גבוהה מאוד. להניח תפילין מתוך אמונה אמיתית, שזה הדבר הגדול שרוצה הבורא יתברך. אבל אני לא מבין בזה כלום. ויש מדרגה יותר גדולה. המדרגה של האמונה של משה רבנו, היא מדרגה שגם מאפשרת לקבל חוכמה, גם לדעת את הסוד הפנימי, מה זה תפילין. אז אתה בא ואתה לומד, מדרגה השישית של הריחנפין, זה אור מקיף, שתן לך את המוחין, של דלת מוחין, ודלת הראשים, ואתה לומד על המוחין, איך המוחין מסודרים, מה הקשר בין תפילין של העוד דלת, שהיא בחינת לאה, שהיא בחינת הנסתר, שהיא מתפשטת עם הזרועות, מה ההבדל בין הזרועות של, של חסד וגבורה, לנצח ועוד, שמתפשטים, אתה לומד, מה זה תפילין? ואתה לומד ומשיג את החוכמה העליונה, עכשיו, כשאתה פועל את זה עם הידיעה, אז זה כבר מקום אחר. אומר, זה משה רבנו. משה רבנו זה אמונה, אבל אמונה שיש בה חוכמה, כי אמונה שמחזיקה בתוכה את קטנות החוכמה. עוד, זה מצד תכונות הידיעה. מצד תכונות הנפש, זה אמונה שמביאה לאהבה. אמונה שהיא תלויה גם ברצון לקבל. אמונה שמביאה לאהבה זה אמונה שגם משתמשת עם היכולת שלך להתענג, אבל מהיחד. לא אמונה שרק שמה אותך במקום, שאתה נמצא רק בבחינה שאתה רק מאמין שזה ככה, אבל אתה לא מרגיש שאתה מעורב עם זה לגמרי. יכולה להיות שמחה, אבל זה לא שלך, אתה לא מרגיש שאתה שותף מלא. אבל משה רבנו זכה בזה, היה לו את הכוח לזה, אבל בגלל שדיבר, במקום לדבר אל הסלע, עיקר בסלע, שמה זה אמרנו הסלע? מה ההבדל בין הצור לבין הסלע? שעל הצור היה צריך להכות, שזה המלכות, כדי לדחות את המלכות. אבל על הסלע, שזה מדרגת בינה עליונה, צריך רק לדבר על הסלע, כי צריך לגלות חוכמה עליונה. ואז היה זוכה להיכנס לארץ ישראל, ובעזרת השם משה רבנו, זה בחינת משיח. מה צריך להוסיף למשה כדי שיהיה בחינת משיח? מה זה י' ג'? אהבה. אהבה בחינת י' ג'.
משה עם בחינת י' ג' נקרא משיח. לכן כל המשיחים שמדברים שמשיח מצד דוד, זה רק אם מקבל את הכוח של האמונה של משה. ובכן, מה ההבדל בין משה ליעקב? יעקב הוא אמונה, אבל שאין בה חוכמה עליונה. לכן מתגלה רק בחסדים מכוסים. אבל משה רבנו, זה פנימיות האמונה. פנימיות האמונה מאפשרת גם חוכמה עליונה. אגב כך, הוא מלמד אותנו על ההבדל בין יוסף לבנימין. אפשר היה גם לדבר על ההבדל בין מנשה לאפרים. מנשה זה צד נשמה, כמו נרות חנוכה. אבל לעומת זאת אפרים זה כמו פורים, שכבר יש גילוי לחוכמה. ולכן היד ימין הוא על, דווקא על, אומר יעקב, דווקא על אפרים, ולא על מנשה. מנשה זה אותיות נשמה, אבל זה עוד לא אותיות חוכמה. משה רבנו זה מצד החוכמה. אוקיי. יוסף זה נקרא אור ישר, בנימין זה אור חוזר. יוסף זה כנגד משה רבנו שיכול להתפשט ממעלה למטה עם החוכמה. בנימין צריך לעשות מסגרת כמו אור חוזר, התמסרות כדי לבטא את החוכמה. מה? כמו יהושע. לכן אדם צריך לראות שיש את שתי המדרגות הללו. והוא צריך את שתי המדרגות האלו כדי לגלות את החוכמה. שזה נקרא גם ציון וירושלים. כי מציון תצא תורה. ודבר השם מירושלים. שואל אילן, מי הפנימיות עם החיצוניות במנשה ואפרים? פנימיות אפרים, חיצוניות מנשה. אבל החיצוניות הזאת שנקראת מנשה, זה חיצוניות מאוד גבוהה, זה לא חיצוניות שאנחנו אומרים, זה כאילו העולם הזה זה דבר חיצוני. זה נשמה. זה דבר עצום ועליון וגדול מאוד מאוד. אבל זה עוד לא גילוי החוכמה. אז אלה המדרגות שאותם צריך להשיג. לכן רק מתוך סודות התורה אפשר לגלות. אבל איך זה כל זה קשור אלינו? למה זה קשור לכל הלימוד שלנו? על מה אנחנו לומדים? אנחנו לומדים, רוצים ללמוד, על המוחין דגדלות של זעיר אנפין. המוחין של גדלות של זעיר אנפין הם מוחין של גדלות של מדרגת נשמה ומדרגת חיה. אומר, אם אתה רוצה את הקלה, את המלכות, צריך שזעיר אנפין יהיה במדרגת חיה, כמו משה רבנו. כי אם הוא לא יהיה במדרגה הזאת, לא יוכלו לגלות את החוכמה במלכות. לכן כל זה בא כדי להגיד, אנחנו רוצים ללמוד על הגדלות של זעיר אנפין. אבל איזה גדלות? גדלות של מדרגת חיה. גדלות חיה זה חוכמה, כן? של גדלות של מדרגת חוכמה. אז בואו נסכם בנקודות. נקודה ראשונה. ההבדל בין משה ליעקב הוא שמשה הוא פנימיות בסוד למד פעמים ד' ויעקב הוא חיצוניות משה שהוא מדרגת תפארת בסוד ה' פעמים כף ד'. נקודה הבאה. משה בהיותו פנימיות המדרגה שקנה את מדרגת אבא ואמא, שהיא פנימיות הבינה, יש לו גם מדרגת קטנות דחיה, שזה מראה שבגדלותו
ישיג את מדרגת חיה נקראת חוכמה עילאה. נקודה הבאה. לימוד זה נועד כדי לספר לנו על שתי מדרגות זעיר אנפין, הנקרא תפארת, שם כנגד יעקב שהיא מדרגת נשמה, וכנגד משה שהיא מדרגת חיה. ובהמשך נלמד שכדי שתתגלה המלכות, שהיא קלת משה, נצרכת מדרגת חיה לזעיר אנפין. נקודה הבאה. היחס בין יוסף לבנימין הוא שיוסף הוא כנגד יסוד דאבא, אור ישר, ובנימין כנגד יסוד דאמא, בחינת אור חוזר. שרק בשילוב של שניהם יכולה להתגלות הערה במדרגה בהתפשטות לגוף. נקודה הבאה. רגע, זה מספיק, זה עד לכאן, תודה רבה.